איך ניתן לעזור לנער מתבגר בסביבתנו הקרובה שיש לו פתאום משבר אמוני? הוא פחות ופחות עושה מצוות, הוא רוצה לעבור לבית ספר חילוני, הוא פחות דתי, לא מגיע לבית הכנסת וכו'. האם יש לזה הדרכה כללית או שזה אינדיבידואלי לכל נער ונער? זה גם כללי וזה גם אינדיבידואלי, כמו כל דבר בעולם. כלל ראשון, עד היום הזה אף אחד לא מצא פטנט, טריק ותחבולה לקרב אנשים לתורה. לא חכמי הדורות, לא הנביאים, ואף לא משה רבין. אלה דברים מורכבים שבנויים על הבחירה החופשית של האדם, על מהלכים פנימיים, ואין טריקים ופטנט. זה לא אומר שצריך להרים ידיים. זה רק אומר שמול השאלה הזאת צריך ענווה. הרבית. דברים עמוקים ומורכבים לא פותרים על ידי אמת קנויה. אמת קנויה זה אדם א', שואל אדם ב', מה לומר לאדם ג'. ככה אי אפשר להיכנס לליבו של אדם ולומר לו, תשמע, הרמב"ן אמר, ככה אי אפשר לדבר על אנשים. זה נקרא אמת קנויה. אלא אדם צריך לומר מה שיש לו בפנים. דברים יוצאים מן הלב, נכנסים מן הלב. ודאי שהרמב״ם יותר עמוק ממנו, אבל מה שהוא מדבר, הוא מדבר מבפנים. ולא שהוא מדקלם דברים שהוא קרא בספרים. ולכן, מול משימה כזאת, אי אפשר לשאול מה עושים. אלא אתה תעבוד על עצמך, להתחזק בתורה, במצוות, וזה וזה וזה. ותוכל לפעול על הזולת. דבר שלישי, בהחלט יש ממד אינדיבידואלי. כלל ידוע, אין מחנכים בשלשות. אמנם בית ספר ככה בנוי, אבל אין ברירה. ישיבה לא בנויה ככה, כי יש ברירה. לא כל דור שונה מהדור האחר. לכן כתוב, ומל השם את לבבך ואת לבב זרעך. מי זה לבבך? עם ישראל. מי זה זרעך? עם ישראל. אז זה אותו דבר. לבבך ולבב זרעך. אלא דור דור ודורשיו, דור דור וחכמיו, דור דור וקיציו, דור דור ודרכי התשובה שלו. יש שינוי בין דור לדור, יש גם שינוי בין אדם לאדם. ואם אני לא מכיר אדם, אז לפני שאתה מדבר, תקשיב, או ליתר דיוק, תדובב. כמו שרבי יהודה הלוי מדובב. מה אתה אומר על זה? מה אתה אומר על זה? ועכשיו מה תגיד על זה? מה תגיד על זה? על ידי שאני מדובב בן אדם, אני עומד על המצב שלו. אם כן, שלושה דברים. א', אין תחבולה מן המוכן. ב', אי אפשר באמת קנויה, אלא באמת שלי. שלוש, צריך הכרה אישית. לאור זאת, כמובן לא נוכל לדעת מה המאפיינים של כל אחד, אלא המאפיינים
של הדורות האחרונים, זה כן. על זה כתב הרב קוק שני ספרים. עדר היקר ולפני כן ואחר כך עקבי הצאן. זה שני הספרים היחידים שהוא כתב. כל השאר זה מחשבות שלו, או מאמרים קטנים מפוזרים, שנערכו בחוכמת אלוקים. אבל אלה שני הספרים שהוא כתב, שהגיע לארץ. בחוץ לארץ הוא גם כתב מאמרים על הנושא הזה, אבל כשהגיע לארץ החליט שמאמרים שכתב בחוץ לארץ, יפה שעתם שם ולא פה. לכן הוא אפילו לא הדפיס אותם, השאיר אותם, זה לא הנושא שלנו. הנושא מתחלק לשני חלקים. מי צריך לדבר? מה צריך לדבר? אבל קודם כל, שמה תאמר, מה השאלה? תלמד תורה. התורה היא לכל מסר ומרפא. היא תרופה לכל צרות של כל הדורות. וזה מין שאלה אתה שואל. תשובה. זה נכון. אבל תפסת מרובה לא תפסת. ולפעמים יש חירום. ובשעת חירום אתה לא יכול ללמד כל התורה. למשל, למה הדבר דומה? אדם בריא. נו, אז יש לך 100 הדרכות איך להישאר בריא. אבל אדם מגיע לחדר חירום. איך קוראים לזה? טיפול נמרץ. חדר מיון. יש עוד מילה. טראומה. הוא מגיע לחדר טראומה, מרוסק מתאונה. עכשיו, עזוב את האצבעות שלו והשיניים השבורות. אתה צריך להציל את חייו. עכשיו זה טראומה. יש חדר טראומה, יש רופא טראומה, טראומה. בטראומה צריך להתמקד בעיקר. לכן בגמרא מכות בסוף, תרי"ג מצוות. בא דוד העמיד אדם על 11, ישעיהו על 5, מיכל 3, חבקוק על 1. וכל השאר. כל השאר אחר כך. זה פיקוח נפש אלה. רמב״ם 13 עיקרי אמונה. וכל השאר לא צריך להאמין? מתי צריך להאמין, אומר הרמב״ם? מי שלא מאמין, שתמנע את הפילגש של אליפז וכופר אפיקורוס. אבל אני חייב להתמקד. 13 עיקרי אמונה. רבי יוסף אלבו 3 עיקרי אמונה. רבי שמעון סמך דורן 26. עיקרי אמונה. עיין מאמר עיקרים של הרב קוק בספר מאמרי אריה. בא הרב קוק ואמר שני עיקרי אמונה. אהבה ואמונה. שניים. אהבת ישראל וללמד אמונה. אבל אהבת ישראל, כתוב בספר הוראות, זה לא רגש. זה מדע. זה מדע עמוק. זה, אתה אוהב את עם ישראל, כל עם ישראל. בגלל סיבות. בגלל סיבות אמיתיות, בגלל סיבות עמוקות. אני לא רואה, אחד אומר, מה יש לי לאהוב את כל הזבל הזה? נכון? אם אתה חושב שזה זבל, אתה לא יכול לאהוב אותם. אלא אולי רחמנות, כמו על איזה צפרדע מסכן. אתה צריך להכיר. בספר אורות ישראל, זה מדע עמוק, אהבת ישראל. בשביל לאהוב את עם ישראל, צריך להכיר את עם ישראל. צריך להכיר את המעלות של עם ישראל. צריך ללמד זכות על עם ישראל. הוא חוטא, אני יודע שהוא חוטא. אבל צריך להבין למה הוא חוטא. שני אנשים חוטאים וזה לא אותו דבר.
אתה צריך להכיר את עם ישראל. איך אני אכיר את עם ישראל? או שתקשיב, או תשאל מי שמכיר. כמו הרב קוק, הוא מכיר. כשהרב ציוד היה תלמיד צעיר, הביא את ספר אחד של הרב קוק, ברנר, מלך הכופרים, אמר, הרב הזה, הוא מבין נפש הדור. הוא מבין נפש הדור. אז אתה צריך להכיר את הדור כדי להאמין, כדי לאהוב. קל וחומר אתה צריך להכיר את הדור כדי לאהוב, כדי ללמד אמונה. אהבה ואמונה על פי הכרת נפש הדור. או אם מדובר פה בנער פלוני, הכרת הנער הפלוני. מה קשה לו, מה לא קשה לו, איך זה קורה? אי אפשר לחלק תרופות בלי לדעת מה הבעיה, לרפא את התסמינים, את הסימפטומים, בלי לדעת מה המחלה החיידק. וככה דור. אחת. אז יש ספר, עדר היקר, שמתאר מי הדור הזה. מה אמר הדור? הוא בא הכהן וראה את הנגע וטיהר את הנגע. הרב קוק ראה את הנגע, טיהר את הנגע. מה, מותר לעשות עבירות? לא, אסור לעשות עבירות. אבל הדור הזה הוא טהור. אז איך הוא עושה עבירות? בסדר, נסביר לך. ראה הכהן את הנגע וטיהר את הנגע. הוא מסביר במאמר הדור. יש אומרים, מאמר הדור זה לא היום. בסדר, יירגע. אתה לא מכיר את הדור, אתה לא מכיר כלום. זה בשביל הדור הזה ולדור הבא, ועוד הרבה הרבה דורות ועשרות שנים, מאות שנים. אחר כך, אתה רוצה להכיר את הדור? כן? במה שנוגע ללמד אמונה? כן, כן. אז זה הדור הזה, תראה מה אמר הפחד, מה אמר עונג בשמחה, מה אמר דרישת אלוקים, מה אמר מחשבות. זה הסגנון. הבנת? הבנתי. עכשיו, מה ללמד באמונה? דעת אלוקים, עבודת אלוקים. דעת אלוקים, אמונה בשם, עבודת אלוקים, מתוך כך קיום תורה ומצוות. זה הספר, איך ללמד אמונה את הדור. אבל, אחת הסיבות שגרם לדור להתרחק מהאמונה, זה לא בגלל קושיות מדעיות. קושיות מדעיות זה סתם מעניין. העולם נברא 13 וחצי מיליארד שנה, ואנחנו אומרים 5,000, אז בסדר, אנחנו אוהבים שאלות כאלה. אנחנו אוהבים קושיות. זה מעניין שיעור עם קושיות. אחרת כולם נרדמים. יש סתירה ברמב״ם. ברוך השם. זה מעניין. אנחנו אוהבים קושיות. כל מי שמקשה קושיה לרב קוק, הוא סס על הקרב. זה מעניין. זאת לא הבעיה. זה נקרא כפירה מדעית. אלא הבעיה הראשית, זה מה שנקרא כפירה מוסרית. הדתיים לא מוסריים. זה קושיה. ומה התירוץ? אין תירוץ. אין תירוץ. הדתיים הם לא מוסריים יותר מאשר החילוניים. גונבים אותו דבר, משקרים אותו דבר, מרמים אותו דבר, מכים נשותיהם אותו דבר, מכים ילדיהם אותו דבר, אותו דבר. מה הולך פה? מדברים גבוהה ומתנהגים נמוכה. אז בשביל מה אני צריך את התורה הזאת? מה התירוץ? כן, גם מה התירוץ? מה אתה רוצה מאברהם אבינו? מה אתה רוצה ממשה רבינו?
הוא לא רוצה כלום מאברהם אבינו משה רבינו. הוא חי עכשיו, הוא לא חי עם משה רבינו, עם אברהם אבינו. זה נקרא הכפירה המוסרית. זה לא המצאה של הרב קוק. זה בסוף גמרא יומא. איך ידם יכילו לשם, אם אדם לומד תורה. אבל אין מסע ומתנו באמונה עם הבריות, הוא מרמה את הבריות. בעסקים. שקרן. ואין דיבורו בנחת עם הבריות, הוא מעליב את הבריות. מה הבריות אומרות? אוי לו למי שאין לו תורה, אוי לו לאביו שאין לו תורה, אוי לו לרבו שאין לו תורה, ונמצא שם שמיים מתחלל. אבל מי שלומד תורה, הוא משא ומתנו באמונה, ודיבורו בנחת. מה הבריות אומרות? אשרי מי שאין לו תורה, אשרי אביו שאין לו תורה, אשרי רבו שאין לו תורה, ונמצא שם שמיים מתקדש, שנאמר ישראל אשר בך יתפאר. יש סיפור על הרב ציודה. תמיד נסע לחוץ לארץ, ללפיץ שם את הרעיונות של הרב קוק. היה נוסע בספינה פשוטה, בכרטיס הכי זול, שישנים על הסיפון. אבל תמורת כמה גרושים, שכר מיטה ממלאך. הם מתחלפים משמרות, יכול לישון. ספינה איטלקית, כל המלאכים, אתאיסטים, קומוניסטים, אנטידתיים וחריפים. יום אחד ראו אותו בחדר, תליטו תפילין. אמרו לו, מה? אדם משכיל כמוך? עסוק בשטויות האלה? כמובן הוא לא ענה. אחרי התפילה הוא אמר, אתם רוצים לדבר על זה? כן. נכון, אתם שונאים את הדת? שנאת מוות. אבל לא למדתם על הדת. לא. אז למה אתם שונאים את הדת? כי אתם רואים שבעלי ההון מנצלים את העניים בעזרת הדת. נכון. הם עושים יד אחת. לנצל את המסכנים. הוא אמר, אבל התורה זה לא ככה. התורה היא לא עושה יד אחת עם החזקים. היא מגנה על העניים, על החלשים, על המסכנים. הנה, דוגמה, 1, 2, 3, 4, 5, 10, 20, 30. אמרו, אתה צודק. באמת שמנו לב שהרבנים הם לא שמנים כמו הכמרים. הוא אמר, אז זה בסדר? אני יכול להניח תפילין? נכון. זה הכפירה המוסרית במין האנושי, אלא שם היא יותר חמורה. לא רק שהכמרים לא מוסריים, אלא הדת לא מוסרית. אצלנו, הדת היא מוסרית. אבל יש דתיים לא מוסריים. אז מה נעשה? אז קודם כל, המדבר, המחנך, המשכנע, מה שאתה רוצה, הוא צריך להיות אדם מוסרי עם מידות טובות. הרב קוק אומר, אדם קדוש, טוב, מי אני, מה אנחנו, אדם קדוש. אבל אדם טוב, אדם ישר, ולא אדם עקום. והם מגלים מהר אם אדם הוא לא ישר. אמר הרבי מגור, רק שניים מכירים בן אדם עד הסוף. הקדוש ברוך הוא ואשתו. ואני הוספתי, כדי שיהיה לי משכורת. החברים שלו בצבא ביחידה קרבית, הם מכירים אותו בדיוק. הוא לא יכול להסתיר את אישיותו. ואתה מגלה שם דברים מעניינים. על חייל חילוני, שהוא אידיאליסט עליון, וחייל דתי שהוא נבלה. פעם היה תלמיד פה, אמר, אני הולך לצבא. כן, 3 שנים, ברוך תהיה. תגיד לי איך לקדש את השם. אמרתי, תעשה טובה, אל תקדש את השם, תילחם כמו שצריך. אחרי 3 שנים הוא חזר, הוא אומר, כן, החילונים מקדשים את השם, למדתי מהם הרבה איך לקדש את השם. עכשיו הוא כבר תלמיד חכם גדול, ראש מכינה וזה. הקיצור, אל תתנסה כל כך הרבה. כאילו יש לך כל המעלות, ואתה בא לתקן אחרים. אל תתקן אחרים. תקן את עצמך.
זה ספר עדר היקר. האישיות של האדם שצריך לפעול על הזולת. הוא צריך להיות עם מידות טובות, עליונות. גברים שמכים נשותיהם, זה אותו אחוז. אז מה זה שווה כל התורה? מעליבים נשותיהם, אותו דבר. ונשים שמעליבות בעליהם, אותו דבר. רק שיש פחות נשים מגברים. זה... אתם בצד הלא טוב במובן הזה, מה נעשה? אבות שמתעללים מינית בילדות שלהם, זה אותו אחוז. טעות. יותר אצל הדתיים. באישה, מרכז סיום נשים דתיות נתנה שיעור בתלמוד תורה למחנכים, איך קוראים לזה? מוגנות זה נקרא. איך הילדים להכשיר אותם שיגנו על עצמם. היא אמרה, סיפר לי המנהל, שאצל הדתיים יותר מאשר אצל החילונים. איך זה יכול להיות? בשביל מה לומדים תורה? אמרתי, מה אתה רוצה ממני? שאל אותה, שאלתי אותה, אז מה היא אמרה? אצל הדתיים, כשזה קורה, שט, לשון הרע, לשון הרע, שו, שו, לשון הרע, לשון הרע. אז זה ממשיך. חילונים, יורים מיד, הולכים למשטרה. אתם יודעים כמה מקרים אני מכיר? שהיו דברים כאלה, אמרתי להורים, תלכו היום למשטרה. לא הלכו, ריחמו. אחרי 5 שנים, התברך שהוא המשיך והרחס וזה. אז קיבלת תשובה? אני לא קיבלתי שום תשובה. אבל למה בכלל זה קורה אצלנו? אמרתי, לא יודע מה אתה רוצה ממני. אני אשאל את הבת שלי. שהיא עבדה במרכז סיום נשים דתיות, לבנות מוגנות בילדי הגן. כבר בגיל הגן צריך להכשיר את הילדים. אמרתי לה, איך זה אנשים לומדים תורה? וככה מתעללים. אז היא צועקת בטלפון, ברמקול. מה אתה מתעמם? אתה לא מבין? מי שדפוק הוא דפוק. גם אם הוא לומד תורה הוא נשאר דפוק. אם הוא לא תופס את עצמו בידיים. שמעת מה שאמרה? הוציא עליי את הגז. בסדר, בסדר. מותר. אז מה אתה רוצה? מה אתה רוצה שאנשים יהיו דתיים? פעם הראו לי ספר של השופט חיים כהן. היה דתי, אחר כך נעשה כופר אפיקורוס דלוקס. היה ספר, ראינו אותו. הביא לו את הפרק, למד מרכז הרב. איך היה מרכז הרב? נפלא. הרב קוק? נפלא. הרב ציודה קוק? נפלא. שיעורים? נפלא. הכל, הכל, הכל נפלא. אם הכל נפלא, למה זרקת את הכל? כשעזבת את הישיבה, עבדתי במשרד של עורכי דין, עם הציבור הדתי, וכל התמונה השתנתה. זהו. אז שניתי את הדת. כמובן הוא לא צודק. מה הוא רוצה ממשה רבינו? מה הוא רוצה? אז המחנך, הוא צריך להיות עם מידות טובות, עם לב טוב, אוהב את הבריות, מוסרי, ישר, הגון. אז, לפני זה אין מה לדבר, אין מה לדבר. אחר כך, אהבה ואמונה. אהבה, אבל אהבה זה חוכמה. זה מדע, אהבה. אהבה שכלית. זה לא חייב, אני מתרגש, אני פוגש אחד, מחבק ומנשק מהבוקר עד הערב. לא, זה דבר הרבה יותר עמוק מזה, אהבה. גם אהבת השם, אומר הרמב״ם. הלכות יסודי התורה, ב', הלכות תשובה, י', ככל שידע את השם, יאהב את השם. אז מתוך כך יש לו אהבה. וצריך ללמד אמונה. בשביל ללמד אמונה, צריך ללמוד אמונה. אין הבור מתמלא מחולייתו ואין הקובץ מצביע את הארי. איך אני יכול ללמד דבר שאני לא יודע? אלא מה, באמת קנויה? תשמע, ריבונו של עולם, הוא ממציא את כל הנמצאים, וכל הנמצאים, הנמצאים, למיטה תימצאו. אתה מבין מה שאתה מדבר? כן, בערך. כך אי אפשר ללמד אמונה. אלא מה שאדם הוא מאמין, הוא יכול להעביר לזולת.
אז הוא צריך ללמוד בשביל עצמו. אחרי זה יכול ללמד מה שהוא לא יודע. כן, הוא רוצה לשאול. נכון. זה לא משכנע, כי אדם, מה שמעניין אותו זה שורה תחתונה. אתה יכול לתת לי כסף, אין בעיה. כותב, כותב, צ'ק, 100,000 שקל, צ'ק, אבל לא חתמת. אתה נתפס לפרטים. העיקר זה הצ'ק. מה זה משנה למטה? אבל זה מה שמאשר את כל הצ'ק. אם הם אומרים, הדתיים הם לא כאלה, אז סימן שכל התורה הזאת מקולקלת. ודאי זה לא נכון, אבל זה החשיבה של האדם. זה מה שנקרא שורה תחתונה. ככה זה נשפט. לך תסביר לו, תראה, הם לא, הם כן. הם אומרים שהם דתיים, הם לא כל כך דתיים. זה מסובך, כל ההסברים האלה. מה נעשה? ולפעמים החילוני הוא יותר דתי מהדתי. אמרה לי עורכת דין, אתה יודע מה? אני כבר לא יודעת מי דתי, מי לא דתי. הבנת? כן, הבנתי, לא להסביר. פעם ביקשו מהרב צודה לברך את עם ישראל לפני ראש השנה, את החופשיים, ככה קוראים להם החילונים, החופשיים והמאמינים. הוא אמר, אני מברך שהחופשים יהיו באמת חופשים ושהמאמינים יהיו באמת מאמינים. הפילוסוף ניטשה, אתאיסט דלוקס, פעם הוא אמר, אלוהים? אין, הרגתי אותו. הוא אומר, אני אלחם נגד המאמינים, לא נגד הנוצרים, הם לא מאמינים. אלחם נגד האתאיסטים הסוציאליסטים שרוצים טובת המין האנושי, הם מאמינים בשם. מעניין. אז יכול להיות שהוא יותר מאמין בשם, כי הוא לוחם בשביל הצדק והיושר. לכן, זה לא אומר שבגלל שצריך להתקפל. עובדה ש... כן, יש ספר, עדר היקר, שמסביר איך להסביר, אבל צריך להבין שיש תנאי מקדים, זה אישיות המדבר, שהוא צריך להיות מתוקן. אז השני מוכן להקשיב. אחרת, מה, אתה תגיד לי מה לעשות? פעם הלכתי ברחוב. פגשתי מישהו חשוב, חבר חשוב, ודיבר עם מנהל מפעל עצום. הוא אומר, שלום, שלום, דיברנו, המרגלים, הוא חילוני, המנהל. הוא שואל, למה המרגלים חתו, מה, לא רוצים ארץ ישראל? אמרתי, כתוב בספר הזוהר, מובא בספר מסילת ישרים, שידעו שבארץ ישראל לא יהיו במדרגה ראשונה, במדבר מדרג ראשונה, ומתוך כך, באופן בלתי מודע, הם לא רצו להיכנס לארץ, כדי לא לאבד מעמדם. אומר המנהל הזה, באופן מודע. אמרתי לו, איך אתה יודע? אם אתה חושב שאני לא מכיר את הדתיים שלך, איך הם מתנהגים, בעסקים, אתה תספר לי סיפורים? אז מה אני אענה לו? לכן, אין עם מי לדבר. קיצור, זו שאלה של מיליון דולר, לא מיליון דולר, מיליון שקל. יש בדיחה, כן, לאן אתה נוסע? לאמריקה. לאמריקה, תביא לי דולר מהרבה. הוא מת. הרבה מת? לא, הדולר מת. זה נכון. צדיקים במיטתם וגרים בחיים, אבל הדולר הוא ימות יום אחד. אתם צוחקים, נראה. תרקדו
על קברו של הדולר. וזה פה יש מיקרופונים של טראמפ. איך הוא מגיע למקום כזה? למה אתה מתעמם? מי שדפוק הוא דפוק. גם אם הוא לא מתורה הוא דפוק, גם אם לא יתפוס את עצמו בידיים. בסדר, שמעתי. כי זה לא מספיק ללמוד תורה. יש שיטה בפוסקים שצריך גם לקיים. זה אומנם שיטה מחמירה, אבל יש, יש אומרים. אז מה זאת אומרת הוא לומד? הוא לומד והוא לא מקיים. למה? למה הוא לא מקיים? כי לא רוצה לקיים. כי זה קשה לו. כי הוא נהנתן. אז למה הוא לומד? כי זה מעניין. אני לא יודע. זה לא... האדם, גם אם הוא רוצה להשתנות ורוצה ורוצה, זה לא ביום אחד. זה עבודה ארוכה מאוד. לפעמים צריך לחזור על אותו דבר עשרות פעמים. מאות פעמים, אלפי פעמים, התנאים, הוא היה אומר. כתוב, רבינו עובדיה, מה זה הוא היה אומר? לא הוא אמר, חזר על זה וחזר על זה, ושטף את המוחות, ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, וזהו. ועדיין לא עזר. אמר מאות פעמים, מאות פעמים, אלפי פעמים, ובסוף זה עוזר. זה לוקח זמן. אומר הרמב״ם, אל תהיה צועק כשאתה מדבר עם הזולת, אל תצעק כמו חיות או בהמות. לדבר בנחת. אמרו לי, יש ישיבה, שאמרו להם כמה פעמים לא לעשות את זה, אבל תמיד הם צועקים בפרוסדורים. אני לא יודע למה. לא ישיבה הזאת, לא חס וחלילה. זו ישיבה אחרת. אבל אמרו אלף פעמים, למה זה לא עוזר? לא עוזר, נו, מה, אדם יכול להשתנות מיום למחרת? זה עבודה ארוכה. מה, חייל, הוא יתגייס היום? זהו. הולך למבצע ביחידה קרבית. לא, קודם שבשקט, תעשה פעילויות קטנות, תשמור על, על הקולנוע של הבנות, אחר כך תבוא ותעשה... מלחמות קשות. זה לא ביום אחד אדם נעשה חייל, לוקח זמן. אבל גם צריך לרצות, צריך לעבוד. טוב, עד כאן נושא קשה.